כוויה היא פגיעת אור נפוצה ביותר שיכולה לסכן חיים. על סוגי הכוויות הנפוצות והטיפול בהן, בסרטון הבא. כוויות הן אולי הפגיעה הקשה ביותר שגוף אדם יכול לחוות. כוויות מערבות, עובי שונה של האור, הן יכולות להיות ממספר גורמים. הגורם מספר אחד במבוגרים בדרך כלל זה אש, אך בילדים הכוויה השכיחה ביותר היא ממים חמים, זה יכול להיות כוס קפה, כוס תה, או מים חמים באמבט. קביעות אחרות יכולות להיות מחומרים כימיים כמו חומרי ניקוי, קביעות חשמל או אפילו קביעות קור למטיילים במקומות אקזוטיים. כאשר אנחנו מדברים על קביעה אנחנו מדברים על שלמות האור וככל שאנחנו פוגעים מדרגה בעצם עמוקה יותר או גדולה יותר אנחנו מדברים על פגיעה בשכבה יותר עמוקה של האור. שכבה ראשונה או דרגה ראשונה כולנו מכירים מקוויות שמש, אולי זו הקוויה הנפוצה ביותר, השכיחה ביותר, אבל לרוב זה חולף תוך שלושה ימים ולא צריך לעשות כלום. אולי לקחת משככי כאבים, אולי לשים איזשהו קרם לחוט, אבל לא מעבר לכך. קוויות אשר מערבות כבר את העובי החלקי של האור, שכולל כבר את התת-אור, שבדרך כלל מתבטאות בשלפוחיות השלפוחיות שהתקלפו. קביעות כאלה כן זקוקות לטיפול, כן זקוקות בעצם להשגחה, במיוחד כשמדובר בשטח נרחב של קביעה בגוף האדם. מדרגה שנייה ומעלה, שנייה ושלישית, אנחנו סופרים אחוזי קביעות. אחוזי הקביעה חשובים, מאחר ועל פי אחוזי הקביעה ייקבע כמה נוזלים יש לתת בזמן החייאת נוזלים. החייאת נוזלים ניתנת בדרך כלל ביחידות לטיפול נמרץ, טיפול נמרץ קביעות. שם בעצם מנסים להציל את החולה, מאחר והפגיעה היא כזאת חמורה שהיא כבר כתוצאה מחוסר שלמות של האור באזורים נרחבים, מביאה בעצם לפגיעה במספר מערכות של הגוף, זה יכול להיות לב, כליה, כבד, או מערכת החיסון, מערכת איזון הנוזלים, מערכת הטמפרטורה והטרמוסטט בעצם של הגוף. את החולים בעצם משנייה ומעלה יש לחסן על ידי טטנוס כדי למנוע זיהום. ויש בדרך כלל, במיידי, אחד, ניתן לקרר את הכוויות, לא כשמדובר באזור מאוד נרחב, כי אחרת אנחנו נביא להיפותרמיה, זאת אומרת, נפילה של הטמפרטורה מתחת ל-35 מעלות, דבר שיכול לסכן את חייו של החולה. במקרים כאלה יש לכסות בעצם את החולה על ידי איזושהי חבישה או סדין סטרילי, ולהעביר אותו לאן שיודעים בעצם לטפל, המומחים לכוויות. או בישראל זה בעצם כירוגים פלסטיים. קביעה, כמו שאמרנו, מדרגה שנייה תחלים לרוב תוך כשבועיים. מדרגה שלישית לרוב היא תצריך טיפול כירוגי. בטיפול הכירוגי מבצעים בעצם התריה, ניקיון של הקביעה עצמה או של הרקמה שנפגעה בעובי מלא, ועל פניה משתילים בעצם אזורים של אור שנלקח מאזורים רגילים או בריאים. ההשתלה לוקחת בדרך כלל מספר שעות, הקליטה לוקחת מספר ימים וההחלמה יכולה לקחת עד שבועות. קוויות משנייה ומעלה יכולות להשאיר צלקות. הצלקות יכולות בעצם ליצור אפילו נכויות, מה שנקרא קביצות או התכווצויות. הנכויות האלה יכולות להגביל בעצם את טווחי התנועה של החולה. את הצלקות ניתן או יש לנסות ולמנוע על ידי חליפות לחץ, יריות סיליקון, הזרקות סטרואידים, טיפולי לייזר או טיפולים אחרים אשר ניתנים לטיפול רק במקומות שיודעים לטפל בכוויות. צלקות אינן אור תקין ולכן יש בעצם לטפל בהם בהתאם על ידי מומחים בלבד. מאפיין אותם לפעמים גרד, אודם, נפיחות ונוקשות של האור. החולה אינו יכול להזיע החולה לפעמים אינו בעל אותה תחושה כמו שהיה לפני כן ולכן יש להימנע או לנסות כבר מראש למנוע את הקביעה אם זה בבית, למנוע את ההצטלקות אם זה בתהליך ההחלמה על ידי טיפול נכון, בזמן נכון ועל ידי המומחים הנכונים.